כמו שהיהודים לא יכולים להשתחרר מהשואה, והם לא צריכים להשתחרר מהשואה, הערבים לא יכולים להשתחרר מהנכבה, והם לא צריכים להשתחרר מהנכבה. זה לא אירוע היסטורי שהיה ונגמר, זה אירוע היסטורי מכונן, שעודנו נשמר וממשיך להתקיים בהווה, במיוחד בקרב הערבים הבדואים בנגב. וכמובן, בתוך ההקשר הפוליטי שקיים, והציבוריות הישראלית שעושה דימוניזציה קשה ואלימה כלפי הערבים הבדואים בנגב, ובכלל כלפי האוכלוסייה הפלסטינית בארץ, הזיקה שלנו לאדמה שלנו והצורך שלנו לתעד את ההיסטוריה שלנו, היא נעשית אפילו, הצורך הזה הוא נהיה אפילו יותר דומיננטי, והוא יותר חשוב ויותר משמעותי מבחינתנו. 48 היא נקודת זמן והיא תאריך היסטורי שמעצב את הזהות שלנו, שמעצב מי אנחנו, מאיפה הגענו ולאן אנחנו הולכים. אנחנו לא יכולים להתעלם מזה, להכחיש את זה ולשים את זה בצד. אז אין כמעט בן אדם בנגב שלא שמע את הסיפור הזה, את איך הם חיו בעבר, איך הם גורשו מעבר, שלא ביקר באדמות שלהם. תוסיפי לזה שכרגע בנגב המאבק על האדמה הוא לא נפטר והוא רחוק מלהיפטר. חצי מהאוכלוסייה הערבית הבדואית בנגב חיה בכפרים בלתי מוכרים ללא תשתיות בסיסיות של מים וחשמל. זאת אומרת שהעבר הוא בהווה, הוא עוד לא הגענו לעתיד, הוא לא זיכרון, הוא עדיין חלק מההוויה העוצמתית, הרגשית והפיזית שקיימת עד היום. עד היום הורסים בתים, מונעים מאנשים לחיות את חייהם. עד היום יש הרבה מאוד, זאת אומרת, גם כמובן ניקח בחשבון שזה מעצב את המאבק של הצעירים לזיקתם לאדמה ואת המאבק שלהם נגד תוכנית פראוור וכו'. זאת אומרת, יש בזה חלק בלתי נפרד מעיצוב גם התודעה הפוליטית והחברתית של אנשים להתארגן נגד תוכניות ממסדיות לנישולה מאדמותיהם. אני נשאלת רבות לגבי המשמעות של המחקר שלי. כל הזמן באים אליי בטענות, גם בתוך המרחב האקדמי, שבעצם המחקר שלי מחזיר אתכם אחורה, מתעסק בעוולות, בטרגדיות, איך זה מקדם. אני חושבת שעצם תיעוד קולותיהם של בני ובנות דור ענק בייצור ידע ילידי אקדמי אחר, שמשמיע קולות חבויים שהוכחשו, ושעם זיוף ההיסטוריה הם הוצגו כלא קיימים, והערבים תמיד הוצגו כאל, הערבים הבדואים בנגב הוצגו כאל בדואים, לא שייכים לאדמה, נודדים, אין להם שום זיקה למקום שבו הם חיים, הם פולשים לאדמות המדינה וכו'. הם מנוגדים לישראלי שמנסה לתרבד אותם ולהעביר אותם תהליכי מודרניזציה למול המסורת הפרימיטיבית שלהם. זו התדמית הברורה של הערבים הבדואים בנגב פה. ואני חושבת שההכרה בקולות האלה, להכיר את ולהכיר ב, ההכרה של הקולות האלה בלשמוע אותם וללמוד אותם ולהכיר בעצם קיומם, הוא כבר צעד ראשון ומאוד מאוד חשוב בלקיחת אחריות על מה שקרה, ביצירת מקום ומרחב פתוח לדיאלוג מאוזן ושוויוני יותר, קצת יותר שואף לשוויון ומאוזן, אין כזה דבר, אבל שואף לשוויון ומאוזן, להכיר בכאב שלנו, להכיר בטרגדיה שלנו ולא לפסול אותה כאל אחר יד. ולהבין מאיפה זה בא, ולהבין שזה רכיב מאוד מאוד דומיננטי בזהות שלנו, אם לא הדומיננטי בזהות שלנו. עצם ההכרה בזה, ועצם ההכרה של זה, היא תביא קודם כל לשיח הרבה יותר אחר, הרבה יותר מלומד. מאוד קשה להתווכח עם אנשים שהם לא יודעים שום דבר עלינו. קודם בואו תלמדו, עכשיו יש מחקרים, אתם יכולים לקרוא, ואז תבואו להתווכח. ואז הוויכוח בסופו של דבר גם יכול להגיע למקומות האלה, אבל ניצחנו אתכם, תקבלו את זה. בסדר, אבל זה לא אומר, זה לא ימנע ממני לתעד את ההיסטוריה שלי, ולתעד את הזהות שלי, ולתעד אותה מנקודת מבט אחרת, שהיא תציב איזשהו ראי לכם, והיא גם תיצור תשתית לדיאלוג ממקום אחר, לא ממקום של עדנות, ולא ממקום של בעלות, אלא ממקום ששואף לשוויון ואיזון.